אנחנו נפתור שאלה עכשיו בבגרות, 581, זה מועד, קיץ 2016, שאלה 8. בסדר? שאלה 8. בואו נראה. נתונה הפונקציה הזו, אל תתייחסו כרגע לגרפים, זה בשביל ההמשך, שאני לא אקטע את הסרטון באמצע. נתונה הפונקציה fx שווה 1 ועוד 1 חלקי x בחזקת n. מצוין ש-x שונה מ-0, ו-n הוא מספר טבעי גדול מ-1. מספר טבעי זה מספר חיובי שלם, כן? חיובי ושלם, 1, 2, 3, 4. אז אומרים לנו גם שהוא גדול מ-1, הוא לא 1, אלא 2 והלאה. מצא את האסימפטוטות של הפונקציה fx המונחות לצירים. טוב, זה לא כזה מסובך. אסימפטוטה מונחת, מה אנחנו יודעים, איך מוצאים אסימפטוטה מונחת? מה שמאפס את המכנה ולא את המונה. עכשיו, זה לא צריך לעניין אותנו שיש בחזקת n. אני יודע שרואים פונקציה כזו בהתחלה, נבלים, רגע, בחזקת n, מה קורה? זה, מסתכלים על איזה מגבלה יש. מה המגבלה? יש לי פה. זה מה שמעניין אותי. מה המגבלה? יש לי פה מכנה ויש בו נעלם, משתנה. אנחנו דורשים שהמכנה לא יתאפס. אז x שונה מ-0 זה תחום ההגדרה, ולכן היות וזה מאפס את המכנה, ולא את המונה, אז יש לנו אסימפטוטה x שווה 0. אסימפטוטה אופקית. שוב, זה לא חשוב לנו שיש פה בחזקת n. בואו נראה בעצם, בואו נראה את זה. זה כן חשוב שיש בחזקת n, אבל בואו נבדוק את הביטוי בפנים של הסוגריים, נראה מה קורה לו באינסוף. כאשר אנחנו מציעים מספרים הולכים וגדלים. אז יש לנו 1 ועוד 1 חלקי x. כאשר x הולך וגדל, מה קורה לביטוי הזה? כן? תעשו מה שאנחנו קוראים מלחמת חזקות, מדומיננטי. זה הולך וגדל, וה1 נשאר תקוע. כלומר, אנחנו נקבל 1 חלקי מיליארדים. מיליארדים. מה זה 1 חלקי מיליארדים? זה שואף ל-0. זה ביטוי ששואף ל-0. אז זה שואף ל-0, וה1 נשאר 1. זה שואף ל-0, ו-1 נשאר 1, לכן, ומה זה 1 בחזקת n? 1 בחזקת כל מספר טבעי, זה תמיד יישאר 1, נכון? אז y שווה 1. 1 בחזקת כל מספר כזה, אבל בסדר, לגבי טבעי. אז יש לנו אסימפטוטה y שווה 1. ב', הראה כי עבור n אי זוגי, n אי זוגי, מתקיים f tag x קטן או שווה 0. לכל x שונה ל-0, לכל x שונה מ-0. גם זה ניסוחים כאלה שאולי בהתחלה אנחנו קצת לזה, אז תקראו, נבלים, אז תקראו את זה ככה בעדינות. הראה כי עבור n אי זוגי, מתקיים f tag קטן מ-0 עבור כל x שונה מ-0, עבור כל x שונה מ-0 כי זה תחום ההגדרה, בסדר? אני לא יודע מה אומרים, אבל אמרו לי נגזרת, אז נגזור. כן? נגזור אחר כך, בוא נראה מה יוצא לנו. בוא נראה, איך הולכת נגזרת? f tag x שווה, כן? חזקה יורדת למטה, כמו שאנחנו גוזרים x בשלישית נניח. אז חזקה יורדת, 3x, ומהחזקה מורידים 1, 3x בריבוע. אז קודם כל חזקה יורדת למטה, 1 ועוד 1 חלקי x, ומהחזקה מורידים 1. אלא מה שצריך לעשות כפול נגזרת פנימית. תמיד אנחנו עושים כפול נגזרת פנימית. מה הנגזרת הפנימית של הביטוי הזה? נעשה את זה לאט. נגזרת של 1 זה 0. מה קורה פה? זה נגזרת מנה, כן? נגזור את המונה. מי שיודע בעל פה שזה מינוס 1 חלקי x בריבוע, זה בסדר, יכול ישר לכתוב את זה. נגזור את המונה 0 כפול המכנה. 0 פחות. עכשיו נגזור את המכנה כפול המונה. נגזרת של המכנה 1 כפול 1. וכל זה חלקי מכנה בריבוע. אז זה בסך הכל מינוס 1 חלקי x בריבוע. זו הנגזרת הפנימית. כפול נגזרת פנימית. מינוס 1, שימו בסוגריים, חלקי x בריבוע. אבל אני לא אוהב להשאיר דברים כאלה. אני לא אוהב שמינוס נמצא לי בסוף או בתוך ביטוי. כי זה יכול לבלבל אותנו. אז אני מעביר את המינוס להתחלה, הוא יהיה פה. ופה אני אעשה את זה על כל המכנה. זה בדיוק אותו דבר. בואו נרשום לנו את הנגזרת איפשהו, כי בטח נצטרך אותה בהמשך. מינוס n, 1 ועוד 1 חלקי x, בחזקת n מינוס 1 חלקי x בריבוע. הראה שזו
קטנה מאפס עבור כל N אי-זוגי. אוקיי, צריך לחשוב רגע. בעצם מה אומרים לי? תראה שהנגזרת שלילית, עזבו שווה לאפס רגע, תראה שהנגזרת שלילית כאשר N הוא אי-זוגי. אז אני מסתכל פה, אני ארשום, חבל שמחקתי, F-tag, זה מינוס N, 1 ועוד 1 חלקי X, בחזקת N מינוס 1, חלקי X בריבוע. צריך להראות שזה יהיה שלילי, כאשר N אי-זוגי. אז בואו נראה, קודם כל אני יודע שזה חיובי, זה חיובי. N זה גם חיובי, זה מספר טבעי. ופה יש לנו מינוס. מה קורה עם הביטוי הזה? בואו נסתכל מה קורה עם הביטוי הזה. אנחנו יודעים את הכלל, כשאנחנו מעלים משהו, ביטוי, בחזקה זוגית, הוא יהיה חיובי. לא מדברים על מצב של אפס, חיובי, בסדר? אנחנו רואים שאם N הוא מספר אי-זוגי, אם N הוא אי-זוגי, כמו שהם אומרים פה, מה יקרה ל-N מינוס 1? הוא חייב להיות זוגי. 3 פחות 1, ייתן לנו 2. 5 פחות 1, ייתן לנו 4. אי-זוגי פחות 1, ייתן לנו זוגי. כל זה זוגי. אז אם אני אקח מספר כלשהו, חיובי או שלילי, ועלה אותו במספר זוגי, הוא יהיה חיובי. אז זה חיובי, הוא לא קובע את הסימן, זה חיובי, הוא לא קובע את הסימן, זה חיובי, הוא לא קובע את הסימן, ויש פה מינוס. זה הסבר למה זה קטן מאפס. שווה אפס, כי הביטוי הזה יכול להתאפס. אז זה יכולה להיות שווה לאפס. בואו נבדוק מתי זה קורה. 1 חלקי x שווה אפס, אני יודע, נכפול ב-x, בטח נצטרך את זה גם מתישהו. זה בעצם חיתוך עם ציר x. אז פה זה יוצא x פלוס 1 שווה אפס, x שווה מינוס 1. כלומר, עבור x מינוס 1, הביטוי הזה יהיה שווה 0. זה כבר לא קשור לכל הניתוח. זה יהיה 0, 0 בחזקת מספר טבעי, זה יהיה 0, כפול זה, חלקי זה, זה יישאר 0. אז זה ההסבר שלנו. על הדרך כבר מצאתי את החיתוך עם ציר x, בואו נרשום, זה מינוס 1, 0. חותכת את ציר x, בסדר? בואו נמשיך. עכשיו אנחנו צריכים את הגרפים. בואו נתחיל את הגרפים, בואו נראה איך זה הולך. לפניך שני גרפים, 1 ו-2. מי זה 1? זה 2, וזה 1. אחד הגרפים מייצג סקיצה של הפונקציה fx עבור n זוגי, והגרף האחר מייצג סקיצה של פונקציית הנגזרת f-tag עבור n אי-זוגי. העזר בגרפים 1, 2 וענה על הסעיפים הבאים. אז לפני שנגיע לגימל, אנחנו צריכים לאתר מאיזה גרף מתאר נגזרת כאשר N זוגי, ואיזה מתאר נגזרת כאשר N אי זוגי. אז בעצם עזרו לנו בסעיף הקודם. אמרו לנו N, במקרה של N אי זוגי, N אי זוגי, ראינו ש-F-tag קטנה, F-tag, קטנה הוא שווה 0. מה זה אומר? עבור N אי זוגי, הנגזרת שלילית או שווה 0, שלילית, היא לא חיובית. רואים שהיא לא חיובית. הנגזרת לא חיובית. כלומר, הגרף שלה אמור להיות מתחת ציר X כשלילי או על ציר X, אבל לא חיובי. זה נפסל מיד, כי יש לו קטע חיובי, נכון? כבר נפסל, אז אני יכול לבחור בזה אוטומטית. אבל כן, באמת רואים פה, כן, רואים שהיא מתחת ציר X, ויש לה פה נקודה שהיא נוגעת בציר X. אז היא קטנה או שווה 0. אז זה מייצג N אי-זוגי. וזה יאפשר לנו לעבוד. לא ביקשו מאיתנו כבר איזה. אבל לצורך עבודה, להמשך הסעיפים, אנחנו צריכים את זה. וזה יהיה זוגי. זה עבור הזוגי, מן הסתם. ג' עבור N אי-זוגי. כל מה שנעשה עכשיו את ג' 1, ג' 2, זה עבור N אי-זוגי. אז אנחנו נסתכל על זה. מצא כמה נקודות קיצון, אם יש כאלה, יש לפונקציה fx. בסדר? יש לפונקציה fx. איך אנחנו מוצאים נקודות קיצון? אנחנו בעצם נסתכל רגע על הגרף. אנחנו, כאשר אנחנו מחפשים נקודות קיצון, אנחנו לוקחים את הנגזרת ומשווים ל-0, נכון? אז אם נשווה ל-0, נקבל איזשהו מספר. זה של הנגזרת, הנה. זה דרך אגב, זוכרים שקודם השוויתי ל-0 ומצאנו? זה, לא, זה fx, סליחה. גם הנגזרת בעצם, הנה. גם הנגזרת מתאפסת במינוס 1, כן? 1 חלקי מינוס 1 זה מינוס 1 ועוד 1 זה 0, כל זה 0. אז פה זה מינוס 1. אבל גם לא צריך לדעת את זה בשלב הזה. בקיצור, הנגזרת פה
מתאפסת. אז הנה פה, איפשהו. אני יודע בדיעבד שזה מינוס אחד. מה קורה משמאל? הנגזרת שלילית. מה קורה מימין? גם הנגזרת שלילית. אז קיבלנו ירידה, ירידה. הפונקציה יורדת פה ויורדת פה. אז זו לא מבטאת נקודת קיצון. תכף נראה ששם כן מבטאת נקודת קיצון. אז אין לה נקודת קיצון בכלל. בסדר? לפונקציה. שלילי, הפונקציה יורדת. שלילי מימין, הפונקציה יורדת. אין פה נקודת קיצון. מצא כמה נקודות פיתול יש לפונקציה fx. נקודות פיתול. אתם יכולים לומר את זה ככלל מאוד פשוט. היכן של הנגזרת יש קיצון, לפונקציה יש פיתול. היכן של הנגזרת יש קיצון, לפונקציה יש פיתול. כמה נקודות, כי אמרו לי להסתמך על הגרף. בסדר? העזר בגרפים. כמה נקודות קיצון יש לפונקציה? דרך אגב אמרו, סקיצה של זה, זוכר שהיה פה איזה פרט. בגרפים מוצגות כל נקודות הקיצון. בסדר? בהתחלה כתוב, לפניך הגרפים, האלה והאלה, תקראו, הקישור של הפה למטה, בגרפים מוצגות כל נקודות הקיצון. כלומר, שלא תחשוב שיש באיזשהו מקום עוד נקודת קיצון. אין, אלה כל נקודות הקיצון. ולכן, כמה נקודות קיצון יש לזו? F-tag 1, 2, זאת אומרת שלפונקציה יש שני נקודות פיתול. בסדר? שתי נקודות פיתול. מאיפה זה נובע? בואו נסביר מאיפה זה נובע שלנגזרת יש קיצון, לפונקציה יש פיתול. אמרנו, כאשר אנחנו מסתכלים, אני אעשה ככה, לא חשוב איפה, זה יהיה F-tag כלשהו. ונעשה נקודה 1, 3, קיצון. זו F-tag. איך אנחנו יודעים מה נקודת פיתול? אנחנו הולכים, גוזרים פעם שנייה את F-tagיים, לוקחים את F-tagיים, גוזרים פעם שנייה, כאילו לוקחים את F-tagיים, משווים ל-0, ואז בודקים באיזה צד, בכל תחום, אם F-tag חיובית או שלילית. אם היא חיובית, אז קורה כלפי מעלה, אם היא שלילית, קורה כלפי מטה. ואז מעבר מקהירות כלפי מעלה, קהירות כלפי מטה, זה נקודת פיתול ולהפך. בואו נראה. אני עכשיו רוצה לנתח את F-tagיים. בסדר? אז כשאני רוצה לנתח את F-tagיים, אמרנו F-tagיים היא הנגזרת, אז על F-tag איך אני מסתכל עליה? כאילו היא הפונקציה של F-tagיים. F-tagיים זו הנגזרת של זו. וכלל העבודה שאמרנו, כשאני מסתכל על נגזרת, על פונקציה, אני רק מסתכל עלייה וירידה. כשאני מסתכל על נגזרת, מסתכל חיובית שלילית. אז עכשיו אני רוצה לנתח את F-tagיים, אז F-tag משחק את תפקיד עכשיו כפונקציה, היא הפונקציה. וזו הנגזרת שלה. אז מה אמרנו? כשאני מסתכל על פונקציה, מסתכל עלייה וירידה. עלייה עד אחד. הפונקציה הזו עולה, מה זה אומר על הנגזרת שלה? חיובית. הפונקציה פה יורדת, מה זה אומר על הנגזרת שלה? שלילית. אבל זו F-tagיים, נכון? ומה אנחנו עושים ב-F-tagיים? אם היא חיובית, אז קורה, הפונקציה קורה כלפי מעלה, ואם היא שלילית, הפונקציה קורה כלפי מטה. זו נקראת נקודת פיתול, פיתול באחד. מקהירות כלפי מטה לקהירות כלפי מעלה. וגם הפוך אם זה היה. ככה וככה זה גם נקודת פיתול. אז פה אנחנו יכולים, אחרי שהבנו את זה, מבחינת הסברתית, אנחנו יכולים לקבוע את זה בתשובות, במבחן, בסדר? לא צריך להסביר את זה. לנגזרת יש שתי נקודות קיצון, ולכן לפונקציה יש שתי נקודות פיתול. עכשיו עוברים איתנו לסעיף ד', עבור N זוגי. אז אנחנו עוברים לגרף הזה, בסדר? לגרף הזה. מצא כמה נקודות קיצון, אם יש כאלה, יש לפונקציה fx. בניסוח של הבגרות, אני נזהר כדי שלא יהיה לנו כלל קבוע, כי מחר אולי ישנו את זה. מצא כמה נקודות קיצון, כתוב אם יש כאלה. כתוב, אם יש כאלה, זה יכול להיות מצב או שאין נקודות קיצון, או שתהיה נקודת קיצון אחת, ולכן הוסיפו סייג אם יש כאלה. מצא כמה נקודות קיצון, אם יש כאלה, יש לפונקציה fx. אז מה אמרנו? כמו בשאלה הקודמת. בודקים איכן הנגזרת מתאפסת. הנה, מתאפסת פה. תכף נזכור שזה מינוס אחד, אבל זה לא חשוב. אז יש לה כנראה נקודת קיצון אחת חשודה. הלוא איך אנחנו בודקים נקודת קיצון? גוזרים משהו לאפס. אז הנה, אני רואה שהנגזרת מתאפסת פה. מה קורה משמאל לנקודה? נגזרת שלילית. מה קורה מימין לנקודה? הנגזרת חיובית. זה אומר שהפונקציה יורדת פה ועולה פה. אז יש לה נקודת קיצון אחת, ואפילו לא ביקשו מאיתנו את הסוג, נכון? זה כמה נקודות. יש לה נקודות קיצון אחת, ואפשר לומר מינימום. איכן זה קורה? זה קורה כאשר x שווה מינוס אחד. למה? כי אם אני לוקח את הנגזרת ואני אשווה אותה לאפס, בואו נראה רגע.
שלא יהיה לנו 1 ועוד 1 חלקי x, n מינוס 1. חלקי x בריבוע שווה 0. אז אני אכפול ב-x בריבוע, נכון? נקבל מינוס n 1 ועוד 1 חלקי x, n מינוס 1 שווה 0. אפשר לחלק במינוס n, כי מינוס n הוא שונה מ-0, הוא גדול מ-1, אז הוא נפל. נשארנו רק עם הביטוי הזה. כמו שהראינו קודם, מתי זה מתאפס? כאשר זה מתאפס. 0 בחזקת, לא משנה, זה שהוא מספר טבעי כלשהו, זה יהיה 0. ואת זה כבר ראינו שזה שווה מינוס 1. אז גם הפונקציה מתאפסת במינוס 1, וגם הנגזרת מתאפסת במינוס 1. וסתם לחדד, לא ביקשו מאיתנו, אנחנו לפעמים בסרטוט רוצים להשאיר את עצמנו בידע, במידע, כדי לדעת להתנהל. מצא כמה נקודות פיתול יש לפונקציה fx. הכלל פשוט, כמה נקודות קיצון יש ל-f tag? אחת, אז לפונקציה fx יש נקודת פיתול אחת. ופה ביקשו לסרטט, שלוש, סרטט גרף של fx. אנחנו בעבור זוגי, בעבור זוגי סרטט. אז בואו נראה. מה תחום ההגדרה? x שונה מ-0, כלומר ציר y, אסימפטוטה. ציר y הוא אסימפטוטה אנכית, אסור לעבור דרכו, ויש לנו אסימפטוטה y שווה 1. יש לנו קיצון, כבר ראינו, במינוס 1, 0. זו הנקודה וזה מינימום. זוכרים? מצאנו שזה מינימום. הנגזרת שלילית ואחר כך חיובית, זה אומר שהפונקציה יורדת, אחר כך עולה. אז זה מינימום. מינוס 1, מינימום. הנה אני אעשה ככה. היא לא חותכת ציר y, נכון? כי יש פה אסימפטוטה x שווה 0. מה עוד אנחנו צריכים? כן, תחומי עלייה וירידה. בואו נסתכל רגע. איך אנחנו נבדוק תחומי עלייה וירידה? על הנגזרת. זוכרים? כשאנחנו חוקרים פונקציה, אנחנו עושים טבלה. בודקים מתי הנגזרת מתאפסת, זה מינוס 1. הולכים לטבלה, מציבים בה. בואו נעשה טבלה, כמו שאנחנו עושים טבלים. מציבים בה את הנקודת קיצון החשודה ואת תחום ההגדרה. אפס. כן? ואז אנחנו לוקחים מחשבון, הולכים לנגזרת, מציבים מספרים. אבל פה אנחנו לא צריכים. משמאל למינוס 1, הנגזרת שלילית. מימין למינוס 1, או בין מינוס 1 ל-0, הנגזרת חיובית. ומ-0 וימינה, הנגזרת שלילית, מתחת ציר x. זה אומר שהפונקציה יורדת פה, עולה פה ויורדת פה. את זה כבר עשינו קודם. בסדר? כמובן, אם אני מיומן, אני כבר לא צריך לעשות את זה חזרה. אני כבר יודע שהנגזרת פה שלילית, אז זה אומר שהפונקציה יורדת בתחום הזה. אז יש לנו נקודת מינימום, מגיעים לציר x, נצמדים, כי הוא אסימפטוטה. לא לשכוח שהאסימפטוטה האופקית היא לא מתעניינת במה שקורה פה באמצע, היא רק בקצוות. ואני ניגש לפה, הופה, יש פה אסימפטוטה אופקית, נצמד אליה. לגבי החלק הזה, אני יודע שהפונקציה יורדת, היא לא חותכת את ציר x, אז יורדת זה בצורה הזו. היא לא חותכת ציר x, וגם אני יודע שיש לה אסימפטוטה y שווה 1, לכן ככה היא תראה. אוקיי. נתונות הפונקציות, בואו נראה. אני ארשום אותה פה, gx. gx, בכוונה אני ארשום אותה פה, שווה 1. ועוד 1 חלקי x בשלישית. ופה נמחק את זה. והפונקציה hx. אני בכוונה רושם את זה פה. אתם בטח כבר מבינים למה, נכון? 1 ועוד 1 חלקי x ברביעית. את gx רשמתי בצד הזה, את hx רשמתי בצד הזה. למה? אתם זוכרים? זה מייצג נגזרת של... כשיש לה... n זוגי, וזו מייצגת נגזרת של פונקציה מהסוג הזה, שיש לה n אי זוגי. אז בואו נחזור לשאלה, נתנו את הפונקציות gx ו-hx. מה הסימן של המכפלה, שימו לב, אני חושב שאני צריך את זה, מה הסימן של המכפלה g תגיים כפול h תגיים? עבור כל x גדול מ-0. שוב, מה סימן המכפלה של g תגיים כפול h תגיים בתחום x גדול מ-0. כלומר, מדברים איתנו בחלק הזה. אם אני מנסה להסתכל על זו או על זו, לא משנה. מדברים איתי בחלק הזה, אפשר למחוק את כל זה. מה קורה
מהמכפלה הזו. מה הכוונה, מה הסימן? אם זה מינוס, פלוס ואולי אפס. אבל כנראה מתכוונים מינוס או פלוס. זאת אומרת שאני צריך לנתח את G-Tag, את הגיים, אם היא חיובית שלילית, ואת H-Tag לבדוק חיובית שלילית בתחום הזה, ואז לדעת מה הסימן של המכפלה. אז כבר אני הסברתי קודם, הדגמנו. זה, אז אנחנו כבר יכולים להחליף. אם זה GX וזה E זוגי, אז אני יכול לקרוא לזה G-Tag, זה הנגזרת שלה, זה הגרף. ואם זו HX, אז זו הנגזרת שלה, אני קורא לה H-Tag. אבל אנחנו רוצים לדעת מה קורה ל-G-Tag I. אז זוכרים מה אנחנו עשינו סוויץ' בראש? מה אמרנו? ובתחום הזה, אנחנו רוצים לדעת בתחום הזה. עכשיו אני רוצה לדעת מה קורה ל-G-Tag I. אז G-Tag I תשחק את תפקיד הנגזרת, ו-G-Tag היא הפונקציה. למה? כי G-Tag היא הפונקציה, אז G-Tag I זה הנגזרת שלה. זו הפונקציה, ואני צריך את הנגזרת, G-Tag I. מה אמרנו? כשמסתכלים על פונקציה, מה מסתכלים? עולה יורדת, לא חיובית שלילית, עולה יורדת. אז G-Tag, הפונקציה, עולה, מה זה אומר על G-Tag I? חיובית, מה זה אומר על הנגזרת שלה? חיובית. פונקציה עולה, הנגזרת שלה חיובית. פונקציה יורדת, הנגזרת שלה שלילית, וההפך. ואנחנו מדברים רק בתחום הזה. בואו נלך ל-H-Tag I, בתחום הזה. זו הנגזרת של... זו הנגזרת של H-Tag. זו הנגזרת של H, זו H-Tag. אני רוצה לדעת מה קורה ל-H-Tag I, לנגזרת שלה. אז זו משחקת את הפונקציה, וזו הנגזרת שלה. כשאני מסתכל על פונקציה, מה אני מסתכל? לא להתבלבל, לא שלילית חיובית. עולה. הפונקציה עולה. הפונקציה עולה, מה זה אומר על הנגזרת שלה? חיובית. אז המכפלה של שני אלה, חיובי כפול חיובי, המכפלה חיובית. זהו, סיימנו את השאלה. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.